אלוהיקי כאפרים וכי מנשה. לא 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 לא. ישימך אלוהיקי כאפרים וכי מנשה. לא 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 לא. יברך לך השם וישמרך, יואל השם פרונו בלכו ויחונקו, יישא השם פרונו בלבך ויוסם לך. חבר'ה, אי אפשר ככה. זה כבר אני אצלם. ומי הוא זה מלך הכבוד, אשר צבאות הוא מלך, אשר צבאות הוא מלך, הוא מלך הכבוד שלך. מיקרופון לרח. מיקרופון. נשלם בהם תיקון נפשנו ורוחנו, אמן, ונשמתנו, ולא נעול בכיסופה כמח, ותזכנו לראות במהרה בימינו בביאת משיחנו, כי לשועתך קיווית כל היום, וקוים בנו מכך שכתוב, פילה מוות לנצח ומחה אדוני אלוהים דמעה מעל כל פנים וחרפת עמו יסיר מעל כל הארץ, כי אדוני דיבר, יחיו מתיך נבלתק ומונקיצו ורננו שוכני עפר, כי טל אורות עליך ומארץ רפאים תפיל, והוא אחום יכפר עוון ולהשחית ולהשיל הפור, ולא יאיר כל חמתו, עשה למען שמך, עשה למען יבינך, עשה למען תורתך, עשה למען קדושתך, למען יחלצון ידידך, או שיהן ימינך ועמני, ולרצון רפי וגון מלפניך, אדוני צורי וגועדי, ונחיך אדוני תמיד, וסדה וצחצחות נחיך, ועצמותיך יחלץ, והכי גם רבה, וכמוצא מים אשר לא יחזימו ממד, ישכמו בשלום, ותנות בשלום, אני מבוא מנוחד, מסר שלום, שלום. מכתב מדוד שומנת, וחסיר פיפח, אמרת אדוני, אדוני, אמרת קוראתי בלדיך, לקדושים אשר בארץ המה, ואדירי כל חפציבה, ובואו אלפנו בחיים, בצל תפך תסיינו, ושמור צאתנו ואין לחיים תאים ושלום, ואתה אדוני, כשבואים מצלנו רק אבכן, לצוף אין לך ותשמור את עמך ישראל בכל תומה, וחלאה וזוהמה, ולמקור בלתיתאו, וכן ינין כל אחד מעמך ישראל, ויפקוד רע, לא ביום ולא בלילה, ולא תגלנו חלומות רעים ואירועים רעים, ותאים מתתם שמיים חליך ותזכם ולחדש, ולקדש בשעת זיבור, בקדושה ובטרה, בצניעות ובמחשבות ובאורות, ויהיו כל מעשה בשם שמיים, תזכנו כל אחד מעמך ישראל, ולזרור זה ולכולי ראוי לכל אחד ואחד באופן שלא יחדרך, נפשו מפני נפש, וזמודם עולה יפה, והשכן אהבה ואחווה, שלום ורעות בין איש ואשתה, אשתו, כדי שישכינה שורה ביניהם, תרמה אישה, אישה קשה לעבירה, או אישה שנפלת בגורלה, איש רע ובליאב, מכה ומקלל, דורס ומורל, תן שכל
מבקש בשל בנותו, ישמור אלו היסורים באהבה בריאות, מבקש שלום, וכן נוסחת טוב, ותהיה לנו שלום עמך, ישראל אשר חן וחסד, בין אבינינו ושם נמצא וחדנו, ונשנו ונשנו ונשנו. ולכן בין ישראל ובין קלה וחמותה, כדי שיהיה טוב ונעים שבטחים גם יחד, ויהיו לכל אחד מלכה ישראל, ואני מקשיב לזה ישראל שולחן ארץ ישראל ולא נעים לכל הזה. בבקשה לשמור על השקט, טלפונים גם. ברשות כל הקהל הקדוש, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, ניתן לכולנו ברכה ושמחה, בשפת הנשמיה, וכל אחד בכל אשר לפני יסכים ויצליח. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו לבוא למקום המקודש הזה, שנים על שנים ברוך השם, הציון של מורנו ורבנו עטרת ראשנו, ועל הפה ליועץ רבי אליעזר פפו, שזכותו רמה בשמיים, וכוחו גדול ביותר, ותורתו מאירה לנו ביום יום, בחיים הטרופים, והחיים המלאים הניסיונות שנמצאים יום יום. חשבנו הרבה שנים לשאול שאלה, אנחנו מקפידים ללכת כל הזמן לקברי צדיקים, להתפלל בקברי צדיקים. מה הדבר המיוחד שיש בהתפללות בקברי צדיקים? הולכים לקבר של רבי שמעון בר יוחאי, הולכים לקבר של רבי מאיר בעל הנס, קברים של האבות הקדושים במרוקו. מה המיוחד שיש ללכת לקברי צדיקים? מה הכוח שיש בהליכה לקברי צדיקים? וגם, מתי שנמצאים בקבר של צדיק, מה אנחנו צריכים להתפלל? מה אנחנו צריכים לומר? הגענו לציון של הפה ליועץ שהוא קודש קודשים, מה אנחנו צריכים לומר פה בציון? מה אנחנו צריכים לבקש? מה אנחנו צריכים להתחנן להקדוש ברוך הוא פה בציון של הצדיק? אז אולי אפשר לומר יסוד, שיש ביסוד הזה לימוד גדול ביותר. בפרשת השבוע הקרוב שנקרא, הפרשה הזאת נקראת פרשת שקלים. מה זה פרשת שקלים? הקדוש ברוך הוא ביקש ממשה רבנו לספור את עם ישראל. והקדוש ברוך הוא אמר, כל אחד ייתן מחצית השקל. ואוספים את כל מחצית השקל הזו, בכסף הזה קונים את הקורבנות שמקריבים בבוקר ובצהריים ובערב. זה הקורבנות שכל השנה מקריבים אותם. אבל כך גם ספרו את עם ישראל באותה מחצית השקל. אומרת הגמרא, נסתפק משה. משה רבנו לא ידע מה הכמות ומה הערך, כמה זה מחצית השקל. מסע הקדוש ברוך הוא, הוציא מתחת כיסאו דמות של מחצית של חצי שקל מאש, והראה את זה למשה רבנו, ואמר לו, זה הגודל של מחצית השקל. כל המפרשים שואלים, מדוע צריך להוציא מתחת כיסא הכבוד מחצית השקל? וכי חסרים מהקדוש ברוך הוא בעולם הזה צורפים שיודעים כמה זה מחצית השקל? או שולחנים, אנשים שעובדים בכסף שיודעים מה הערך של מחצית השקל? מה הקדוש ברוך הוא צריך מתחת כיסא הכבוד להוציא מחצית השקל ולומר, זה מחצית השקל? השקל. מה הפירוש מתחת כיסא הכבוד, משם הלוצים מחצית השקל? אלא אולי אפשר לפרש ולומר יסוד גדול. חכמנו זיכרונם לברכה אומרים, על הפסוק הבוחר בשירי זמרה. מה הפירוש הבוחר בשירי זמרה? אומרים חכמים, אל תקרא שירי זמרה, אלא שיעורי זמרה. מה הפירוש שיעורי זמרה? אז אפשר לומר פה יסוד גדול. הגמרא אומרת במסכת ברכות, חסידים ראשונים היו שואים שעה לפני התפילה ושעה אחרי התפילה. מהפירוש של הדברים, החסידים הראשונים, מתי שהיו הולכים להתפלל, היו באים שעה לפני תפילת שחרית, מתכוננים לתפילה, מתפללים את תפילת שחרית, אחרי התפילה נשארים עוד שעה. כך גם במנחה, שעה לפני התפילה מתכוננים לתפילה, התפילה, ואחרי כן עוד שעה מחכים. וכך גם בערבית,
בשמה היו באים שעה אחרי התפילה. מלא שעה לפני התפילה, אנחנו מבינים, יקול נקראת אלוקיך ישראל, אדם צריך להתכונן, להכין את עצמו לתפילה. אבל שעה לאחר התפילה, מדוע היו באים גם שעה לאחר התפילה? לפני התפילה מובן, אחרי התפילה לא מובן. למה צריך להישאר עוד שעה אחרי התפילה? אלא אומרים לנו חכמנו זכרונם לברכה, הבוחר בשירי זמרה, מהפירוש הבוחר בשירי זמרה, הקדוש ברוך הוא אוהב אהבה גדולה ואהבה מיוחדת את האדם שבסוף התפילה הוא יושב ומערער בינו לבין עצמו, למה לא התפללתי מספיק טוב? למה לא כיוונתי פה ברפאנו השם? למה לא כיוונתי בכוונה אחרת בתפילה? זה נקרא שירת זמרה. זה נקרא שיריים של התפילה שאנחנו מעררים וחושבים ועושים חשבון נפש, למה לא התפללנו כמו שצריך? קדוש ברוך הוא נותן לנו שחרית, מנחה וערבית, להתפלל את זה בשלמות. מתי שלא מתפללים בשלמות, ויש לנו בלב צער, למה לא התפללנו בשלמות, ויש לנו חרטה, למה לא התפללנו כמו שצריך, זה נקרא שירי זמרה. בשביל זה החסידים הראשונים היו שועים שעה אחרי התפילה. לשירי זמרה אלה, להשלים את אותה תפילה שלא התפללו אותה כמו שצריך. מה זה מחצית השקל? החצי השני שנמצא אצל הקדוש ברוך הוא, זה חצי של ההשתוקקות שלנו לקיום המצוות. חצי של המצווה עשינו, למדנו, התפללנו, קיימנו. את החצי השני של ההשתוקקות של קיום המצוות, זה התשובה שמגיעה תחת כיסא הכבוד. וזה נמצא אצל הקדוש ברוך הוא מתחת הכיסא, וזה המחצית השנייה שיראה למשה רבנו כזה, זה מה שאני רוצה. חצי מה שעשינו, חצי מה שלמדנו, חצי מה שהתפללנו, וחצי מה שהתחרטנו, השתוקקנו, ציפינו, זה החצי השני, שזה המחצית השנייה שאצל הקדוש ברוך הוא. כך גם עניין של קברי צדיקים מדורי דורות. מתי שמשה רבנו שלח את המרגלים מרגל את ארץ ישראל, מעשה כלב בן יפונה, הלך למערת המכפלה לעורר רחמים ולהתפלל שם שהקדוש ברוך הוא יציל אותו מהעיצה של המרגלים. מה אנחנו עושים בקברי צדיקים? שירי תפילה, שירי זמרה. אוספים ועושים חשבון נפש, למה לא התפללנו מספיק, מה לא ביקשנו מספיק, מה חסר לנו, וכל מה שחסר לנו, והשירי זמרה האלה מבקשים מאותו צדיק, תעלה לפני כיסא הכבוד, תמתק את הרחמים עלינו, תיקח את החסרונות שלנו ותעורר את זה בשמיים, שיהיה מליץ יושר עלינו בשמיים. מתי שבאנו היום בקור הגדול, בשלג, בגשם, במסירות נפש הגדולה, לציון של רבנו הפלא יועץ, שהמקום הזה הוא מקודש ביותר, המקום הזה הוא זרוע בקדושה של הפלא יועץ שהיה קודש קודשים, שכולנו לקחנו אותו כמורה דרך, כמורה הוראה לדרך של החיים שלנו, ואנחנו עומדים על הציון שלו, ומתעוררים בתשובה, מתעוררים במעשים טובים, ואומרים לו שהצדיק יעלה לשמיים עם שירי זמרה, עם השיריים של התפילות, שלא הספקנו להתפלל ולא ביקשנו כמו שצריך. כל אחד יודע צרת ליבו, מה כואב לו, מה חסר לו, מה אין לו, מה לא מושלם אצלו, מה הוא רוצה יותר, וזה המקום של שירי זמרה, את השירי זמרה האלה, את השיריים של הזמרה, את השעה אחרי התפילה שחסידים ראשונים היו מחכים שעה אחרי התפילה, שאת אותם תפילות ואותו שירי זמרה הצדיק יעלה לפני הקדוש ברוך הוא ויהיה מניצלו של בעדינו, למתק עלינו את החיים, למתק עלינו את הדינים, למתק עלינו כל דבר שלא נוח ולא טוב, שיהיה מיתוק הדין. וזו היא המעלה הגדולה ביותר שהקדוש ברוך הוא נותן לכל אחד ואחד מאיתנו. אנחנו מבקשים מהצדיק רבי אליעזר פאפו, שמגיל 13 הקפדנו לתת שיעור מהספרים שלו, והמון שנים שניסינו והשתדלנו בכל כוחו, בכוחנו שהתורה של רבי אליעזר פאפו תהיה חזקה ובכל מקום ומקום, כמו שאומר הפלא יועץ, ממי שאקבל טובה, אם אזכה לחזור בנועם השם ולבקר בהיכלו, אחזיר לו טובה. מבקשים מהפלא יועץ
שיהיה מליץ יושר בשמיים, ואת כל הקהל הקדוש לשם ישראל, ואת קודש שום הישראל, אנשים עם מעלות ומידות רמות, עליכם אפשר לומר, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. הייתם נאמנים לתורה של שום הישראל, לחסד של שום הישראל, לדרך של שום הישראל. זה לא דברים מובנים מאליהם. השטן בכבודו ועצמו נלחם בשום הישראל, ולא הצליח. האמת והתורה והקדושה ועבודת השם היא נר לרגלינו. התורה של הפלא יועץ תהיה משפעת שפע גדול על כולנו. אמן! בעזרת השם בדבקות גדולה נלך באמונה חזקה, והקדוש ברוך הוא ישפיע שפע גדול על כולם, על כל המסורים בישיבה הקדושה שמסרו נפש בעד הישיבה כל השנה. הקדוש ברוך הוא ייתן להם ישועה ושמחה, נשמעי הגדולה, אחי היקר, האהוב והחביב, רבי מנחם הצדיק, הקדוש ברוך הוא ישמור אותו, יברך, הושיע אותו, יברך, בוא לטובה ולברכה, בני היקר, רבי יואל מושל, הקדוש ברוך הוא יושיע אותו, ימלא משאלות ליבו לטובה ולברכה, וכל הצדיקים המסורים שמוסרים נפש על התורה, על החסד, על הספרים שלנו, על כל דבר שבקדושה, אחיוי מקום אוהלך, מריות משכנותייך, יתו אל תחסוכי, אריכים את הרייך ויתדותייך חזקי, קדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבנו לטובה, אמן! בעזרת השם כל אחד מאיתנו, כל צער וכל יגון וכל צער שיש לכל אחד מאיתנו, קדוש ברוך הוא ימתק את הדינים, אמן! ריקותי לכם ברכת ונגדל, אמן! שתקו שפתותיכם לא מרדל, אמן! שתקו השם עליכם ככם אלף דעמים, אמן! לברך אתכם כאשר דיבר לכם, אמן! נזכה לגאולה ולישוע בקרוב, אמן! בי חנניה בן הקשה אומר הצעה קדוש ברוך הוא זוכות ישראל כאן בהם תורה מצוות שמר וחבץ מעצקו אל תורה בידיל